איך אפשר לדעת את העתיד? הרי איננו נביאים. תשובה, מי שמכיר את החוקים יודע את העתיד. מי שיודע חוק הסביבה יודע שהעת הזה ייפול. אמר על אומר, חכם עדיף מנביא. כמו שהנביא יודע את העתיד, גם החכם יודע את העתיד. חכם עדיף מנביא, יש צד מסוים שהחכם עדיף. אבל הוא יודע עתידות, הוא יודע עתידות. אז מה יקרה לעם ישראל? ושזה צריך לדעת מה החוקים שפועלים בעם ישראל, בכלל, מה החוקים שפועלים בהיסטוריה העולמית, מתוך כך, מה החוקים שפועלים בעם ישראל. קושיה. אבל אם זה חוקים, אז זה לא ריבונו של עולם. אז איפה השגח האלוקי? תשובה, ריבונו של עולם פועל דרך החוקים. עמוד יוסף, פסקבת, שתי הבנות כלליות הן המקיפות את ההוויה ואת התורה, את כל ההסתכלות בכל שני ואחר, ההבנה המוסרית וההבנה הסיבתית. הבנה מוסרית זה, אם שמעתי שמעו אל מצוותיי, נתתי לצרכם, לא תשמעו, ועבדתם מהרה. זה הסברה מוסרית. יש הסברה סיבתית. למה? היה חורבן. היה נבוכת נצר, היה חזק, אבל אין סתירה. ההסברה המוסרית היא הנשמה של ההסברה הסיבתית. וההסברה הסיבתית היא הכלי שדרך זה פועלת ההסברה המוסרית. ונתתי מטר ארצכם. מי נותן מטר? השם נותן מטר או העננים נותנים מטר? השם דרך העננים. לא, העננים באים מהרוח. אבל מי משיב הרוח? משיב הרוח? הוא מוריד הגשת. לא, לא השם משיב הרוח, אלא בגלל שאוקיינוס מתעדה, אז האוויר עולה, אז זה יוצא רוח מן הים אל החוף. אבל מי מעדה? מי? ריבונו של עולם, הוא פועל דרך חוקי הטבע. חושה. אבל חוקי הטבע. או לענייננו. חוקי ההיסטוריה הם קבועים. אין ריבונו של עולם נכנס לפעמים. הרי יש גשם, יש שלג, איך הוא נכנס? זה דומה קצת לשאפשר גם לראות הקודש כרתים. לשאלה שדיברנו אתמול, הבחירה החופשית וההשגחה האלוקית. פה זה השאלה, ההשגחה האלוקית, חוקי העולם, בין שמדובר בחוקים של הטבע, או חוקים של ההיסטוריה. האם יש חוקים או יש חופש? האם יש חוקים, יש חופש לקדוש ברוך הוא,
ודאי. האם יש חוקים, יש חופש לאדם של היותר קשה? הקדוש ברוך הוא כבר מסתדר, אבל מה עם האדם? אז בורות הקודש, הסדר השני, החוק והחופש העליון. יש חוקים או יש חופש עליון? עמוד כפלת, כותרת, תעלומות, או בעברית קטינה, תעלומות. ומשווה לא תעלומות, אלא תעלומות, שזה שווה נע. רק ספרדים יודעים לנו. תעלומות. לא מעברות, אלא מעברות. שווה נע. מי שאשכנזי לא להתאבל. זה בסדר. ביבד הוא יהודי. וכן, תעלומות. החוק המוסרי והחופש. הפילוסופיה שהשיגה את החוק המוסרי הכללי של העולם לא יכלה לבוא עד העומק וכולו מהחופש. אז זה מסובך. השאלה הזאת נידון על ידי האריזאי. הוא כמובן לא משתמש במילים החוק המוסרי והחופש. הוא קורא לזה יושר ועיגולים. ישר, רץ, עיגולים, אתה סביר. עמוד כ"ד, רז היושר והעיגולים. בתוך העיגולים עצמם, בתוך חוקי ההוויה המוכרחים, בתוך חוקי הברזל האיתנים שאינם משתנים בפעולתם על גוי ועל אדם יחד וכולו וכולו, רק היושר הולך ופועל. פנימיות, רק היושר. זה סוד עיגולים ויושר. בתוך העיגולים זורק היושר. איך זה? זה דומה לשאלה המתמטית. האם אפשר לרבע את העיגול או לעגל את הריבוע? אי אפשר. האם אפשר לבנות ריבוע אשר היקפו יהיה היקף של עיגול? אי אפשר. זה נקרא, זה המספר פאי, שהוא מספר לא רציונלי מה שנקרא. אלא 3.14.16 רץ עד אינסוף. אי אפשר לתפוס אותו על ידי מנה ומונה וכו'. אז זה סוד עמוק. וכמובן יש מקומות שרק עיגולים, רק יושר, שם ביחד, עמוד כפה. במה שעצמות האלוקית זורחת בקירוב גדול, אין לומר טבע. טבע זה עיגולים. אין לומר טבע כלל. אפילו טבע רוחני מוחלט. לכן אין באחת בחינות עיגולים. אחת אוזן חותם פה. אין באחת בחינת עיגולים, רק יושר לבד. הבנתם שום דבר. אבל אנחנו מבינים שיש דבר כזה חוקים, ולא יש חוקים, אפשר להקריא שיש חוקים, חוקי טבע, חוקי פסיכולוגיה, חוקי היסטוריה, חוקי איך פועל המוח, מלא חוקים, די החוקר את החוקים, ויש יושר, עליו כל החוקים, אתה יכול לזרום ישר. אתה כבן אדם, וכל וחומר, לאלה, ריבונו שלנו.
אז יש חוקי היסטוריה שאנחנו מכירים, ובלונו שולם פועל דרך הפיימן. זה אם כן המאמר הזה, ועל פי אפשר לנבא, מה יקרה לעם ישראל היום? כמובן לא פרטי פרטים, האם אמצא את העיפרון שאיבדתי לפני חודשיים או לא. נובר על המהלכים הגדולים. וגם בפעם הקודמת הסברנו באופן יוצא דופן שהרב קוק לא למד את זה מהגל. אבל פי שזה לא ענייננו, שיהיה בריא הגל. אבל כיוון שזה שיח וכסילים שמהלך האידאות זה הדיאלקטיקה, דיאלקטיקה הכוונה דיאלוג, הכוונה שני כוחות מתנגדים ויחד מקדמים דברים, דבר כפוכו, כתרוממות, תזה, אנטי תזה, סינתזה שמתרוממת בגרמנית, אופטיבום, וכל וכל. אז זה שיחה בפיקסילים שהרב קוק למד את זה מהגל. אבלי אבלים, הוא למד את זה מספרי תורה, הוא אומר את זה בשורות האחרונות. ואם כבר, הגל הוא שלמד את זה מספרי תורה. הקראנו שהנזיר בחוכמתו עצומה מעלה את זה כהשערה, אבל אחרי חייו יש מחקרים שהוכיחו שהגל כן למד את זה מספרי תורה, שכמובן אני לא זוכר בעצם. הנזיר ניבא שיגלו. עכשיו יש פה מילה, עוד מילה ביוונית, למהלך האידאות בישראל. האידאה האלוקית והאידאה הלאומית והאדם. זה מילה ביוונית. לא יתבלבל בין אידאה ואידאל. אידאל זה משהו מעשי. יש לי אידאל ללעות לארץ. יש לי אידאל ללמוד רפואה. זה אידאל. יש אידאה. אידאה זה רעיון. האידאה מתגלמת באידאל. אידאה אמיתית היא בא לידי ביטוי באידאל. אם לא, היא אידאה רופפת. וכל אידאל יונק מאידאה. אם האידאל אינו יונק מאידאה, הוא ייפול. לכן, הרבה פעמים אידאלים נופלים. כי אין להם אידאה. אז יש מין אידאל סוציאליסטי, אידאל ציוני, אידאל כזה, אידאל כזה. ויש אנשים שזה נופל אצלם, כי זה אידאל בלי אידאה. ובבית הקברות, לאידאלים, יש המון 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 מצבות שם. אידאה זה בעברית, לא בעברית? לא, שניהם זה ביוונית. ביוונית. שניהם זה ביוונית. גם אידאה, גם אידאל, זה ביוונית. סליחה? בספר כתבת שזה צורה, מה זה ביוונית? שאידאה זה צורה. יכול להיות, אבל המילה אידאה זה מילה יוונית, והמילה אידאל זה מילה יוונית, זה משהו שתיים. למה הוא לוקח מילה ביוונית? תשובה. מדי פעם, יוצא דופן, מותר לגייר מילה. משל, סנהדרין. זה ביוונית. אי אפשר לומר בית הדין הגדול. אפשר לומר. אבל אפשר גם לומר סנהדרין. מה זה סנהדרין ביוונית? מועצה עליונה של הנהגת האומה. אתה אומר בית הדין הגדול, אנשים לא מבינים מה זה בית הדין הגדול. חושבים בית הדין הגדול זה
גנבת לי כיסא, תחזיר את השלם. לא מבינים שזה ההנהגה העליונה של האומה. אז נגיד ליווני, בסדר, יוצא דופן. מותר באופן יוצא דופן לגייר אנשים, אין גיור קבוצתי. כל גייר הוא צדיק גדול. אפשר לגייר זמן, תוספת שבת, אפשר לגייר שטחים, אבל לא שנכבוש כל כדור הארץ. אפשר לכבוש כל מקום אשר תדרוך כדורך. אפשר לפעמים לגייר רעיון שהוא קרוב לנו. זה נמצא במהלך, בספר יקרי הצון, במהלך מחשבות, במאמר מחשבות. אז הוא גייר מילה, את המילה אידיאל, ואת המילה אידיאל. אידיאל זה אידיאה למעשה. אני רוצה לעשות דבר כזה, זה כיוון חיי. אידיאה זה רעיון, שאיפה, רגש, השקפה. סטרור של מחשבה, רגש, דמיון, רצון, זה איתי. ומצא חן בעיניו המילה היוונית הזאת, לקח. המילה אידאה היא של הפילוסוף אפלטון. כתוב בספר הזוהר שיש חכמי יוון שהם קרובים לשבילי אמונה. אומר הרב קוק, זה אפלטון. אז אם הוא קרוב לשבילי אמונה, אולי נלמד אפלטון. הוא לא אמר זה שבילי אמונה, הוא אמר שזה קרוב. יש שביל, ועל יד השביל יש תהום, זה קרוב, יפול בתהום. איזה שטויות הוא גם אמר אפלטון. הלוואי רק שטויות. דברים מגעילים שאפשר לתאר. בשבח משקף זכר, בשבח ניסויים קבוצתיים. מגעיל אחד. כמו שמזכיר המהר"ל בספר תפארת ישראל, פרק ט"ו, פרק ט"ז, לא זוכר בערך, שאי אפשר לסמוך על פילוסופים גדולים. תראה אפלטון, שהוא גדול הפילוסופים, והוא אומר דברים מגיעים, כמו ניסויים קבוצתיים. כלומר, כל הנגרים עם כל נשות הנגרים. הוא מטורף לגמרי, משוגע. אז זה לא שהוא כבר מאמין, אלא בתוך ערימות הזבל, זה הזבל הכי קרוב אליו. אבל אם הוא אמר דבר נכון, קבל את האמת, מי שעבר. גם במזבלה זורקים דברים טובים. אדם יכול להתפרנס מהמזבלה. זה מלוכלך, אבל זורקים המון דברים ששווים מיליונים, מיליארדים ממה שזורקים. למה אנחנו צריכים ראייה בכלל מהפלטון? למה צריכים? ראייה מהפלטון, למה? הוא לא מביא ראייה מהפלטון, הוא מביא מילה מהפלטון. והמילה הזאת היא מילה מוצלחת. כאילו תאמר, למדנו גזל מנמלה. למה אני צריך נמלה? אני לא יכול ללמוד מהרם שלי.
אז נשלח את הרם שלי הביתה, נביא לישיבה נמלה, שזה יותר זול, הן באות לבד, ונפתר את הבעיה. אמרנו שאתה יכול לקחת משל מהנמלה, וגזל מנמלה, ודרך ארץ מתרנגול. אז אולי נביא פה תרנגול לתת שיעור. והעריות יונים. אז נביא יונים. לא צריך להביא נכנסות את הנגול. ונלמד צניעות מחתול. אז אולי נביא חתול. באים לבד. אז זה נקרא משלים. רבי מאיר היו 300 משלי שואלים. מה אני צריך שואלים? עד שאתה שואל על אפלטון, תשאל על שואלים. כי בכל זאת, אפלטון הוא יותר משואל. למה אני לומד משואלים? אני לא לומד משואלים. אני לומד מריבונו של עולם. זה נקרא שפה. ולמה הרמב״ם כתב מורה נבוכים בערבית, בפירוש על המשנה בערבית? הוא לא יכול לכתוב בעברית. מה אני צריך ערבית? ערב ערבי על מעד. כדי שאנשים יבינו. הוא יכתוב בעברית, לא יבינו שום דבר. גם רבי סעדיה גאון כתב בערבית. מה אני צריך ערבית? מה, אנחנו ערבים נו? מה? אבל אחרת אנשים לא יבינו. אז לא יכתוב בערבית. יש שכתבו בלדינו, יש שכתבו ביידיש. שמתי על הבמה אתמול פירוש על התורה ביידיש, כדי שהספרדים זוב זוב ילמדו יידיש. אף אחד לא קנה את זה. כל אחד יותר השני, אבל. הגיע הזמן שהספרדים ידעו יידיש. אומרים הספרדים, אין בעיה. כשהאשכנזים ילמדו ערבית, אומרים בדיוק. חבר אחד שלי, משכיל מחוץ לארץ, ספרדי, הלך איתי ברובע. אז אחד אשכנזי פנה אליו ביידיש, הוא לא התבלבל, ענה לו בערבית. בקיצור, יידיש זה גרמנית עם כמה מילים בעברית. מה יותר גרוע? גרמנית או ערבית? כנראה גרמנית, יותר גרוע מערבית. לא שערבית זה משהו נפלא. זה נקרא שפה. צריך לדבר בשפה. שמבינים. אז מגיירים את המילה אידאה. אז אפלטון אומר דבר כזה. כל הידיעות של האדם, כל מה שאתה מדבר, כל המושגים, זה לא אתה ממציא, זה אידאות שהן בשמיים, והאידאות שהן בשמיים מגיעות אליך. האידאה היא שמינית, היא על עולמי, היא על אנושי, ואדם קולט אידאה. כל מה שאתה יודע, מאיפה אתה יודע? זה אידאות. אדם צריך להתאמץ, לקלוט אידאות. יפה מאוד מה שהוא אומר. אריסטו חולק עליו. אידאות שמידאות מהגדע לגדע. הוא רואה דברים שרואים. מה שאני רואה זה קיים, אני לא רואה זה גם. אתה רואה אידאות, לא זה מידאות. כמו המורה שאמר בכיתה, ילדים, אתם רואים את הכיסא? כן. יש. אתם רואים את השולחן? כן. יש. אתם רואים את הלוח? כן. יש. אתם רואים את האלוהים? לא. אין. כאן ילד. אתם רואים את השכל של המורה? לא. אין. בגלל שלא רואים, אתה רואה את השכל של מישהו? לא, אתה רואה את זה קופסה עגולה עם פה חורים, פה חורים, פה אני לא רואה את השכל. מה נעשה? כך אומר אריסטו, מה שאני לא רואה לא קיים.
שולח. ואנחנו אומרים, לא ראיתי, אינו ראיתי. אבל אפלטון הוא לא כזה. מנה שאני לא רואה אידאות. אתה רואה אידאות? אבל זה קיים. זה יותר קיים מכל דבר. זה הלוז של אפלטון. זאת אומרת, בתוך ההשפעה הזה, יש כמה מטבעות זהב. אז יש לו המיתוס. מיתוס זה משל. מיתוס של המערה. אנשים יושבים במערה, שורות שורות, קשורים לכיסא. הם לא יכולים להסתובב. והם רואים את הקיר הפנימי של המערה. מאחוריהם יש קיר גבוה, נגיד 2 מטר, ומאחורי הקיר יש מדורה שמשליחה את הצל של הקיר, את הצל של הקיר מאחוריהם, והקיר ממול, אז הם רואים למעלה לבן וקיר. יש אנשים עוברים מאחורי הקיר ותופסים וחפצים על הגב, כיסא, משהו, אז הם רואים צורות שעוברות והם חושבים שזה המציאות. בן אדם אחד משתחרר מהכיסא, יוצא החוצה ורואה עולם נפלא, פרחים וצבחים ועצים והרים ונהרות, עולם נפלא. לא, אלה חושבים שכל המציאות זה הצל על הקיר, שזה רק צל, וזה רק צל חלקי, כי רק רואים את החלק שמעל הקיר, וזה שחור, וזה לא חי. הוא חוזר למערה ואומר, חבר'ה, חבר'ה, יש בחוץ עולם נפלא. אתה מפריע. אבל הוא ממשיך לצעוק ולהפריע לאנשים. הוא מפריע, בן אדם הזה. תופסים אותו, הורגים אותו, הוא מפריע. זה רמז לרבו סופטס, שהרגו אותו. אז הוא אומר, אנשים, עולם נפלא. עדיון, נשגב, שמימי של אידאות, הם לא רואים. הם נתפסים לעולם קטן, מצומצם, חלקי, וחושבים שזה המציאות. כמו העיתונאי שבלבל לי במוח הבוקר, זה 5 דקות. אז עניתי לו, עונה פה, שואל פעם שנייה. אני אומר, יותר טוב ללמוד חומש רש"י. מאשר השאלות האלה. נו, באמת. אז במקום ללמוד חומש רש"י, הוא עוסק, האם מה שהוא אמר, הוא כן... אז זה המילה אידאה. זה רעיונות עליונים. כוחות. אבל רעיונות ש... פועלים, לא רעיון שכתוב בספר, לא, זה רעיון שפועל. זה נכון, הגל תפס את הנקודה הזאת של הרעיון הפועל. אצל אפלטון הרעיונות האלה לא כל כך פועלים. זה בשביל להכיר, להכיר את המציאות האמיתית. אבל הם לא כל כך פועלים. אצל עגל הם פועלים. אז אתה רואה הרב קוק, טוב, זה דיברנו כבר הקודם. הרב קוק מדבר על אידאה, זה לא בדיוק האידאה של אפלטון. האידאה של אפלטון היא אידאה שקטה, יושבת, מקרינה, הבנות, הקרות. האידאה שלו היא אידאה פועלת. לפעמים אנחנו אומרים תודה, תודה. רב ציודה, תודה, תודה, תודה. מה שמזיז את עם ישראל זה התודעה. תודעה זה הכרה פנימית חזקה פועלת. אתה יכול לשנות פוליטיקאים בבחירות. זה לא ישנה כלום בפוליטיקה.
אתה צריך לשנות את התודעה של האומה. והפוליטיקאים הם מתיישרים על התודעה. זה מה שאתה צריך לעשות. אז מה, אז לא ללכת לבחירות? כן, ודאי, צריך להיות פוליטיקאים, פוליטיקאים יותר טובים. אבל לא להיות נאיבי, שזה ישנה מיום למחרת. מה שקובע זה התודעה. ואיך משנים את התודעה? על ידי שמלמדים תורה. כמו שבא עיתונאי כנ"ל לפני הבחירות, מחר הבחירות, אז מי ייבחר? אני לא יודע, מעניין אותי. הוא אומר לי, אבל אם ייבחרו אלה, מה תעשו ככה ועל הצד ואם ואם. אבל אני לא יודע, אני לא יודע מה יהיה. אבל ריחמתי עליו. אמרתי לו, אתה חושב שהפוליטיקאים, הם עושים את הפוליטיקה? הוא אומר, כן, לא. מה מי עושה? אמרתי לו, אני. אז זה כבר מעניין אותו. איך אתה עושה? אמרתי, לא אני באופן אישי. אני, האנשים שעוסקים באמונה, ברוח, אנחנו עושים את הפוליטיקה. אמרתי, איך? אנחנו לומדים רעיונות, מלמדים רעיונות. הרעיונות חודרים באומה, יוצרים תודעה, וזה מעצב את הפוליטיקה. אמרתי, ברעיונות וחודרים מלמדים מעצבים, כמה זמן זה לוקח? אמרתי לו, 50 שנה. אבל אני לא שואל אותך מה יהיה עוד 50 שנה, שואל אותך מה יהיה מחר. מחר יהיה מה שהתחלנו לפני 50 שנה. ודאי זה לא כאף זמן. 50 שנה זה מספר מעניין. הרצל אמר, עוד 50 שנה תקום מדינה. וכן היה. 50 שנה וארבע חודשים. טוב, מי מחל לא אחרי זה. אבל בהתחלה החשוב, מי שדיבר על מדינה, שהוא צריך אשפוז, שהוא חולה נפש. אבל דיברו ודיברו ודיברו ודיברו, ולאט לאט שינה את התודעה. ובסוף, אחרי 50 שנה, הקימו מדינה. אז אם אתם רוצים לדעת מה יקרה בבחירות הבאות תשע"ט, פחות 50, תפשין כפתק. תבדקו מה התחלנו לדבר בתפשין כפתק. זה אחרי מלחמת ששת הימים. מעניין מאוד. כן, מה הוא רוצה? למה סוציאלים נפלו? אמרתי קודם. כי זה אידיאל בלי אידאה. אין להם אידאה, אבל יחסית מאמר. לא, אין להם אידאה. איתאה זה דבר עליון, מזיאב, קדוש, מרקס אמר, מה שמזיז את ההיסטוריה זה הכסף, הקפיטל. זה לא נכון, זה שטחי. אני יודע שהכסף משפיע, אבל יש אמר, זה מה שמזיז את הכל, הבטן, הקפיטל. נו באמת, איך אומרים במרוקו? זה לא אידאה עליונה. אז יש מלחמות בין בעלי הכסף, קבוצה כזאת, קבוצה נגדית, וזה עולה וזה עולה וזה עולה. זה מה שקובע את כל ההיסטוריה. הכסף, הציונות קמה בשביל כסף. כל מדינת ישראל בשביל כסף, הישג רווחי. בסוף זה באמת רווחי, אבל בהתחלה ממש לא יריב. כל מה שאתה עושה, כל מה שאנחנו עושים בחיים, זה בשביל כסף, לא באמת. כמו אחי שלמד בישיבת מרכז הרב, אמרתי לו, נו אתה מקבל מלגה סמלית. אמר לו, זה אפילו לא סמלית, זה חקיר, זה רב חיים. שהכמות קובעת את האיכות, כי מתחת לסכום מסוים אין לזה חלות, חליס, אין אפילו חליס כדי שזה יהיה. הוא בכל זאת המשיך ללמוד. אתה רואה שהוא לא רודף כסף. מה? הוא נשלח לתלמוד היסטוריה. אין? הוא
הם תרמו. אני אמרתי שהם לא תרמו, אמרתי שזה נפל, לא אמרתי שזה לא התחיל. זה בבית קברות, בית קברות זה מי שהיה חי ואחר כך קברו. אבל זה לא הנושא שלנו. המלחמה בין יעקב לעשו, לזה אפשר לקרוא אידאה? זאת אומרת, זה איזושהי אידאה שהיא... ודאי, זה מלחמה בין אידאות. בין אידאות. ודאי. וזה משהו אלוהי, או שזה שני אנשים שבמקרה גדלו ביחד במשפחה אחת ופתאום... ודאי, זה אלוהי. ותלך לדרוש את האלוהי. היא הבינה שזה דבר אלוהי. לא כתוב, ותלך לדרוש את הרופא בקופת חולים, אלא את האלוהים. היא הבינה שזה דבר אלוהי. ואחרי שיעקב אבינו נחן עם המלאך, ראיתי פניך כפני אלוהים. ויקרא את המקום, ויפניאל ותל. אז עכשיו, האידאה האלוהית והאידאה הלאומית באדם. כלומר, הפרק הראשון עוד לא מדבר על עם ישראל, אלא על המין האנושי בכללותו. אז יש שתי אידאה. אידאה אלוהית, אידאה הלאומית. מה זה אידאה אלוהית? מה זה אידאה הלאומית? הוא יסביר. סגנון החיים וסגנון המחשבה של האדם הכוללים את כל מהותו מתבלטים הם במלוא תוכנם ברעיון החברה וברעיון הרוחני, שהם אינם האוצרות של הצורה הלאומית והאמונית אשר לציבורים האנושיים. אז זכינו פה למילים נרדפות. אלוקי לאומי, רוחני, חברתי, אמוני, לאומי. מילים נרדפות. במקום לומר אלוקי, אפשר לומר רוחני או אמוני. כלומר, אדם יש לו אמונות, רעיונות לגבי ריבונו של עולם, יש לו עולם רוחני, האדם, האומה, עם ישראל, הגויים, יש רוחניות. זה דבר אחד שמאפיין את האדם. והדבר השני, מילים נרדפות, לאומי, חברה, ציבור. כלומר, איך אנחנו חיים יחד? איך אנחנו מתארגנים בחברה? כי הרי אדם לא חי לבד. הוא חי עם עוד חברה. ואיך עוד החברה והוא מסתדרים יחד? גונבים, אסור לגנוב, מותר לגנוב, וכן הלאה. יש עשירים, יש עניים, יש מדינה, אין מדינה, שתי מדינות, אלף מדינות, לאומי, חברתי, ציבור. אלו שני הדברים. אין מה דבר אחר. רוחני וחברתי. זה, אבל לא, ויש גם תפילין. זה רוחני. יש גם לא דיגנוב, זה חברתי. יש, הכל נכנס או פה או פה. זה לא חידוש של הרפי. החידוש לכולם ידעו. רמב"ם. מטרת התורה זה לבנות אצל האדם אמונות, עליונות, תורות, מסגבות, הכרות, תורות. ולבנות אצל האדם
מידות טובות, בנאדם לחברו, חוקים טובים בחברה. זה שני הדברים. זה שני הדברים שיש בתורה כולה. אין משהו. זה לא חידוש של הרב. בכלל זה לא חידוש. זה כתוב בזוהר. לא תגנוב זה לא יודע, לא? לא, זה אנושי. זה התורה. היי, התורה. התורה כוללת גם את זה, גם את זה. אמרתי, הרב אומר מונבוכים, שהתורה מלמדת אותנו שני דברים. אמונות, מוכניות, עליונות, והתנהגויות, ומידות טובות, וצדק חברתי. צדק, צדק טובות. שני הדברים, התורה מלמדת אותנו. וזה כתוב מאוד נבוכים, אבל זה גם כתוב בספר הזוהר. ספר הזוהר זה נקרא קודש הבריך הוא שכין. אבל פה הוא מדבר במילים מובנות. סגנון החיים. יש עוד מילה נרדפת. סגנון החיים, סגנון מחשבה. מה זה סגנון מחשבה? אמונות, דעות, זה סגנון מחשבה. מה אתה חושב? מה אתה מאמין? מה אתה מרגיש? מה אתה רוצה? מה אתה שואל? מה אתה... יש סגנון חיים. אתה מתרתן, אתה עובד, אתה הולך לצבא. זה סגנון חיים. זה וזה תורה. בישיבה אנחנו לומדים סגנון חיים וסגנון מחשב. איפה הספר שלומדים סגנון חיים? גמרא. איפה הספר שלומדים סגנון מחשבה? אמונה. זה שני הדברים שלומדים. גמרא, הלכה וזה, אמונה. שואלים אותך מה אתה עושה בחיים? אל תגיד לי בישיבה, זה בזבוז זמן. אני במכון גבוה לעיצוב סגנון החיים וסגנון מחשב. או, זה משהו מיוחד. יש לכם ספרים? כן, הרבה מאוד ספרים. טוב. ספר גבוה ללימוד סגנון חיים וסגנון מחשבה של האדם. אדם שיהיה יותר הכוללים את כל מהותו. כל מהותו של אדם זה מה שהוא חושב ומה שהוא עושה. חושב, מרגיש, עולמו הפנימי. מחשבה זה כולל גם רגשות, שאיבות, השקפות, רעיונות, רצונות. וסגנון החיים, המעשים שלו, התארגנות שלו. זה שני הדברים שיש לאדם. זה, הם כוללים את כל מהותו. והם מתבלטים. הם, במלוא תוכנם, כלומר, השיא, הפסגה, השפיץ של סגנון החיים וסגנון המחשבה ברעיון החברה וברעיון הרוחני. החברה זה השיא של סגנון החיים. למה החברה? יש הרבה דברים, אני עושה לבד. אבל הרוב אתה לא עושה לבד. אתה נשוי? כן. כמה זמן ביום? כל היום. יש לך ילדים? אתה חי עלי בודד? לא. אני חי פה, בחברה. ואתה דורך על הכביש שאתה בנית? לא, אחרים. ואתה משלם מיסים? כן, אחרים. אז המעשיות שלך היא מאוד מאוד תפוסה על ידי החברה.
אם היית חי לבד, אני בודד, כמעט הכל היה משתנה בחיים המעשיים שלך. אתה לא מודע לך כמה החברה משפיעה על החיים המעשיים שלך, כי אתה רגיל מהבוקר עד הערב, אבל זה מאוד מאוד קודם. אל תעשה רעש, אתה מפריע לאחרים, שקט, וכן הלאה, משפיע. אתה מפריע לאשתך, אשתך אומרת לך למכולת. לא, אני בעד החופש העליון, תלך למכולת, ודאי, אתה חותם על הכתובה, אני מתחייב זה וזה וזה. מכירים את הסיפור, אבא, כמה עלתה לך אמא? לא זוכר, הרבה שנים, כמה קניתי את הבת, אבל אני ממשיך לשלם כל יום. וזה, זה בכתובה, אני מתחייב להוקיר ולהרבה. הרב אומר תחתום, מה כתוב פה? תחתום, תחתום. אז יש רבנים אומרים לחתן, קראת את הכתובה, הבנת מה כוחותם. אומרים לעדים, אתם יודעים מה כתוב בכתובה? כי אחרת איך הם יודעים? על מה הוא חתם יודעים? בסדר, כולם יודעים מה כתוב בכתובה. מתחייב לאהוב, לכבד, לשלם, לפעמים. מה אתה יודע? יש בדיחה באנגלית. You have a father? יש לך אבא? אז you have a father-in-law. מה זה father-in-law? חם. You have a mother? You have a mother-in-law. You have a son? You have a son-in-law. You have a daughter? You have a daughter-in-law. You have a wife? She is the law. היא החוק. אתה מתחתן. אתה, כולם פה מתוסכלים, אבל אתה חותם על הכתובה. רגע, ולמה היא לא חותמת? היא יודעת בלי לחתום. ואני לא יודע בלי לחתום. לא, כי אתה מטומטם. כך אתה מדבר עלינו, לא נורא לנו. נולדת בצד הלא נכון, אבל זה. אז בוודאי שמה שאתה נשוי זה משנה לך את כל החיים. יש לך ילדים, גם יש לך הורים, אתה צריך לכבד אותם, לעבוד, לעמול בשבילם, וגם כל החברה והצבא והרחוב. אז החברה היא מאוד מאוד קובעת את סגנון החיים שלך, והמחשבות שלך מאוד מאוד נקבעות על ידי הרעיון הרוחני. לא נכון, יש לי המון רעיונות. יש לי רעיונות שעץ זה יפה, ויש לי רעיונות שהחשמל הלבן הוא כזה, ויש לי המון על כל היום, ואני חושב נונסטופ. אנחנו יודעים, אבל הלוז הפנימי זה רעיונות רוחניים. מה זה רעיון רוחני? מה טוב? מה רע? בשביל מה אני חי בעולם? מה המטרה שלי בעולם? ומה יהיה אחרי שאני אמות? גם זה שאלות רוחניות. המרכז של כל סגנון המחשבה של האדם זה השאלה הרוחנית, והמרכז של כל החיים המעשיים של האדם זה הצד החברתי, שהם הינם האוצרות, מחסן של הצורה הלאומית והאמונית. זה הרעיון החברתי, הוא מתנשא ויוצר את הרעיון הלאומי. אבל כשיש חברה לא לאומית,
חברים בישיבה, חברים בסניף, חברים. אבל החברה הגדולה, הענקית, האדירה, זה הלאום. אחר כך מביא את הביטוי הזה, כמה פעמים. חברת ביטוח ענקית. והצורה האמונית, האמונה שיש באותו צורה. הגיעו לשני כוחות שפועלים. מה אתה חושב, מה אתה עושה. ושני הכוחות האלה, ועם היחסים ביניהם, המאבקים ביניהם, זה עולה, זה יורד. הם שני הכוחות שפועלים ומעצבים את ההיסטוריה האנושית. הוא ימשיך להסביר את זה הלאה, עד כאן היום.